שלום לכולם. במאמר שלפנינו נזכור את ה-THC, מהו וכיצד הוא יכול לשנות את חייכם לטובה. THC הינו החומר הפעיל בצמח הקנאביס, בעל השפעות פסיכואקטיביות, מנטליות ופיזיולוגיות רבות. כיצד נוכל להשתמש בו לצורכנו? ואיך בדיוק ה-THC משמש כתרופה לסרטן? מהם יתרונותיו וחסרונותיו? והאם למעשה לכולנו יש היכרות אישית רבת שנים עם הקנאביס? כל כך הרבה שאלות קיימות סביב סגולת ה-THC. לא פלא שברחבי המדיה תוכלו למצוא אין ספור מקורות מידע שונים. במאמר זה אספנו בעבורכם פיסות מידע מדעיות ועדכניות שיענו בבירור על השאלה מהו THC וכיצד הוא עשוי לשנות את חייכם לטובה. תיענו. קנאביס, חלק בלתי נפרד מחיינו. לקנאביס הרפואי היסטוריה מתועדת של שימוש כבר למעלה מאלפי שנים. למרות זאת, רק בשנים האחרונות הוא אושר למטרות רפואיות. רבים מאיתנו לא יודעים שלמעשה לכולנו יש היכרות אישית עם הקנאביס, שחומריו מופקים בכלל בגוף האדם באופן טבעי. חומרים אלו נקראים קנבינואידים, והם התגלו לראשונה בעת חשיפת מערכת חדשה להעברת אותות עצביים במוח. גילוי נוכחותה של מערכת קולטנים, המכונים גם רצפטורים זו, הובילה את החוקרים לגילוי אודות יצור ושימוש טבעי של קנבינואידים בגוף האדם. מערכת זו נקראת המערכת האנדוקנבינואידית, והיא אחראית לקלוט את הקנבינואידים שגוף האדם מפיק באופן טבעי. כחלק מהקנבינואידים המוכרים ביותר בצמח הקנאביס, נמצא גם את ה-THC וה-CBD. אלו הם החומרים הפעילים בצמח הקנאביס, ובעלי השפעות פסיכואקטיביות ופיזיולוגיות רבות שעליהם נרחיב ונספר בהמשך. אז מהו קנאביס רפואי? קנאביס רפואי הוא למעשה פרחי צמח הקנאביס, המריחואנה. החומרים הפעילים ממשפחת הקנבינואידים בצמח הקנאביס מתחלקים לשתי קבוצות עיקריות, והם עונים לשמות THC ו-CBD. שניהם בעלי תכונות אנטיווירליות ומהווים כחלק מהמערכת החיסונית של הצמח. פרט לכך, לכל אחד מהחומרים האלו השפעות שונות. ה-THC אחראי על יצירת אפקט ההרגעה בגוף האדם, ולכן ידוע ביעילותו להרגעת והפחתת כאבים. לעומת זאת, ה-CBD הינו בעל המרכיב המרכזי השני בצמח, והוא אינו בעל השפעות פסיכואקטיביות כמו חברו ה-THC. לעומת זאת, ה-CBD בעל תכונות אנטי-דלקתיות, העוזרות לדכא דלקות בגוף האדם, וכן בגוף הצמח. מחקרים רבים מעידים על כך שהוא בעל השפעות אנטי-פסיכוטיות, ועשוי לעזור להפחית תסמינים של מחלות נפש שונות, כמו סכיזופרניה. שימושים והשפעותיו של THC. THC, או בשמו המלא טטרהידרוקנבינול, משמש בעיקר לאכלוש כאב. השפעותיו על גוף האדם כוללות שיכוך כאבים בשל האטת זרימת הכאב במסלוליו הקבועים, תחושת עייפות בשל השינויים הקיצוניים בדופק ובלחץ הדם, וכן גם עוררות של תחושת רעב. בנוסף לכך, ההשפעות המנטליות לרוב מתבטאות בדרך בה אנשים רואים את העולם. כאשר ה-THC משפיע, נתחיל להרגיש שלווים ורגועים יותר, נצליח להסתכל באובייקטיביות על הנעשה סביב, ואף נוכל לבחון מצבים שגרתיים מזוויות חדשות. אם נאגד יחד את שתי האספקטים העיקריים הללו, הפיזי והמנטלי, נוכל להבין את התמונה הגדולה אודות חשיבות הטיפול בקנאביס. ה-THC למעשה משמש כחלק פעיל בתהליך הטיפולי, בענף רחב של מחלות כמו סרטן, קרוהן, מיגרנות, פוסט-טראומה, דיכאון, דלקות פרקים, סכיזופרניה, איידס, סוכרת ועוד רבות. כמו כן, קיים שימוש נרחב בקנאביס לטיפול בבעיות נוירולוגיות כמו אפילפסיה, טרשת נפוצה ובעיות הכוללות עוויתות ומוגבלויות תנועתיות בשל ההקלה המהירה בתופעות המחלות השונות. הממצאים מראים על הצלחת הטיפול וחזרה מהירה לנורמה אצל חולים הסובלים מהתקפים חוזרים ונשנים. זאת אולי ההוכחה האמיתית ביותר ליעילותו של הטיפול. למעשה, עד היום לא דווח על אף אדם אשר לקה במוות בשל מנת יתר בצריכה של החומר באופן טבעי. כמו כן, אין שום עדות על סיבולת, או על שימוש לרעה, או התמכרות בעת שימוש לצורכי טיפול רפואי. כיצד ה-THC עוזר לחולי סרטן? רבים שואלים למה THC הוא מרכיב חשוב כל כך בתהליך הטיפול וההחלמה של חולי סרטן. התשובה נמצאת בפן הפיזי והן בפן המנטלי בשל השפעתו של הקנאביס על שני אספקטים אילו.
ניתן למנות את ההשפעות החיוביות של ה-THC לקטגוריות. THC הורג תאים סרטניים. ה-THC כבר הוכיח את עצמו כמחסל תאים סרטניים, למרות שחברות התרופות העולמיות עדיין אינן ממהרות להודות. בסרטונים שתוכלו לצפות ברשת, תוכלו לראות כיצד התאים הסרטניים נאכלים על ידי שמן ה-THC בעודם משאירים את התאים החיים בריאים. THC מכיל בתוכו תרכובת פנולית, המקנה לו תכונות של נוגד חמצון. תכונה זו מקנה לחומר אפשרות הגנה בעבור תאים בריאים במערכות המרכזיות של הגוף, ואף עשויה לעכב את התהליך הטבעי של ההזדקנות התאים הבריאים. בעבור חולי סרטן זהו ממצא אדיר שיכול להיות הכרחי ואף מציל חיים. THC מפחית כאבי בטן, בחילות, הקאות הנגרמים מטיפולי קימותרפיה. ה-THC מעניק עוד כמה שירותים חיוביים ביותר בעבור חולי הסרטן, כמו למשל הפחתה בכאב הבטן והבחילות אשר נגרמות מטיפולי הקימותרפיה. חולי סרטן רבים מאבדים את התיאבון ומתמודדים עם הקאות ובחילות חוזרות ונשנות בעת הטיפולים הקימותרפיים, שכן הקנאביס מחזיר אותם למסלול ומפחית את הכאבים שלהם, בפרט כאבי בטן קשים, בחילות, הקאות, ומעורר את החשק לאכול שוב. ה-THC מעורר תיאבון. מזון ומים הם מצרכים חשובים ביותר בעבור תפקוד תקין וגוף בריא. זהו אינו ממצא חדש. למעשה כולנו יודעים שגוף פיזי זקוק להזנה קבועה ומספקת של מזון כדי להחלים ממחלות שונות. חולי סרטן מתמודדים עם אובדן תיאבון, דבר המקשה על תהליך ההבראה שלהם. לעתים אף מוביל אותם לאנורקסיה. הקנאביס הידוע בסגולותיו ויתרונותיו, שביניהם ניתן למנות את עוררות החשק והתיאבון, מעניק לחולי הסרטן אפשרות לזכות בחיזוק בסיסי המגיע מצריכה מאוזנת של מים ומזון. ה-THC גם מאחלש כאבים. ההשפעה הנוספת של THC היא אפקט הריחוף והאכלוש, שהוא מקנה בעת השימוש בו. אפקט זה הוא אפקט משנה חיים בעבור חולי הסרטן. ה-THC מאפשר לחולי הסרטן לנהל חיים כמעט שגרתיים, על ידי השיכוך בכאבים הקלים עד הבינוניים, להצליח לתקשר מבלי לחוות אביטות, קשיי נשימה, או תסמיני כאב אחרים העשויים להיגרם עקב המחלה הנוראה ועקב הטיפולים הקשים. אמנם ה-THC מעניק לחולים מנת הלחוש קלה, בעלת השפעה זמנית, אך היא אפקטיבית מספיק כדי ליצור השפעה מתמשכת. ה-THC גם משפר את מצב הרוח. אם כל זה לא מספיק כדי לשכנע אתכם שה-THC הוא התשובה הנכונה בעבור חולי סרטן, רצוי שנזכיר ונדבר על הפן המנטלי. כתרופה, הקנאביס עשוי לשפר את מצב הרוח ולהקל על התסמינים של הדיכאון הקליני. חולי סרטן לרוב מתמודדים עם שאלות קיומיות, בעת דימוי ושלל תופעות דיכאוניות המגיעות בדרך כלל מהמצב הנפשי הקשה שבו הם שרויים בזמן המחלה. עם זאת, חולים רבים מדווחים על כך שהקנאביס היה בעל חלק פעיל ומשמעותי בתהליך השיקום שלהם מן המחלה. ה-THC אף מקל על תהליך ההירדמות. חולי סרטן מתמודדים עם תופעה נוספת הנגרמת עקב מצבם הנפשי, והיא נדודי שינה. לא פעם הם מוצאים את עצמם מטיילים במסדרונות בתי החולים ללא מעש. למרות שישותם הרבה, הם אינם מוצאים מנוח לנפשם ולגופם. השינה הופכת אי סדירה. בתהליך ההירדמות הופך קשה יותר בכל פעם. לעתים הם מאבדים הכרה מתוך כאב ונופלים לשינה עמוקה. ובפעמים אחרות הם נשארים ערים, כבולים למיטה בשל הכאב הרב. הקנאביס מבטל את כל התופעות האלו על ידי טשטוש, אשר מקל על ההירדמות. כך, חולי הסרטן יכולים ליהנות משינה טובה ומחזקת. אהבתם את המאמר? שתפו את החברים בפייסבוק וסמנו את העמוד שלנו באהבתי. לתכנים רבים בפייסבוק חפשו THC _CDD.